שלום לכולם, והפעם מיקרוסקופ דיגיטלי שמתחבר ליציאת ה-USB של המחשב. המתקן, האביזר בעצם מזוהה כמצלמת רשת רגילה, זאת אומרת אפשר ללכוד וידאו תמונות דרך כל תוכנה שדרכה ניתן לעשות זאת דרך מצלמה. זה מגיע, אני רכשתי את זה דרך AliExpress. קישור למוצר ניתן לראות בתיאור הסרטון. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק לסרטון, סאבסקרייב לערוץ, ותחצו אולי אפילו על הפעמון. אתם תראו, אני מניח בעתיד הקרוב, כל מיני סרטונים שבהם אני מציג כל מיני דברים בהגדלה. תהנו?